שלום וברכה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה, אמן כרצון. רואים רבותיי בפרשת בעלותך, ישלח קשר גדול עם פרשת שלח לך. שחז"ל אומרים שרשעים אלו ראו איך שהקדוש ברוך הוא העניש את מרים על שדיברה במשה. ובאמת היא לא אמרה לשון הרע של ממש, היא סתם אמרה למה משה עזב את אשתו, בגלל שהוא נביא גם אנחנו נביאים. וממש נענשה בעונש חמור של צרעת נורא נוראות. ורבותיי, כדי לומר שכל מי שאומר מרים חטאה אינו אלא טועה, העובדה שהבאר של מרים אפילו במשך השבעה ימים שהייתה טמאה, הייתה מקבלת את העונש שלה, המים לא פסק, וזה היה בזכותה. רבותיי, והתורה כתבה עליה, זכור מה השם עשה למרים, ריבונו של עולם, לזכור מה עשה השם למרים. במקום לזכור למרים הדברים הטובים שעשתה, הרי כתוב, אז השם משה בן ישראל, אחר כך כתוב, ותיקח מרים הנביאה. גם היא שרה עם אנשים, והיא הייתה, היו שלושה פנסים עמדו לי בישראל, משה, אהרון ומרים, במשך 40 שנה. וכאן התורה מגנה אותה, מדברת עליה דברים לא טובים. מגנה אותה. תזכור מה השם, מה עשה השם למרים, ריבונו של עולם. במקום לזכור לה דברים טובים, זוכרים לה דברים, דבר אחד שעשתה, מה עשתה מסכנה? היא אמרה דברים של שיש בהם היגיון. למה משה עזב את אשתו? עם כל זאת הקדוש ברוך הוא הקפיד. העניש אותה. אפילו הדבר קטן מאוד, קיבלה עונש, איזה ביזיון, שבעה ימים של טומאה, וואו. כל עם ישראל מחכים, כאילו למה מחכים? בגלל מרים, מה מחכים? בגלל מרים. מה עשתה מרים? דיברה לשון הרע, כן מה? רבותיי, זה הזכות. הקידוש השם נעשה על ידי הצדיקים. כשהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מתקדש. עידי הצדיקים. בזה שכל אחד אומר, מה עושים פה? למה כבר לא הולכים? מרים, מה יש להם מרים? צרת, מה צרת? כן, מה עשתה? איך? בגלל שדיבר על השואה, וואו, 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 וואו. זאת אומרת, אם מי שמדבר על מרים, אם מרים שדיברה על דברים קטנים, נענישה שבעה ימים של מחוץ לשכנה, מחוץ למחנה, קל וחומר לשון הרע של ממש. קדיש עם שמיים. אבל רבותיי, שאלה עצומאי, איך אלה לא פחדו מלדבר לשון הרע על ארץ ישראל? איך רשעים אלה לא דיברו, לא שתקו, דיברו ממש, דיברו, אחר כך רצו לדבר, להרוג את משה, רצו להרוג את שוע, נהפכו להיות כופרים, פלא פלאים. איך דבר כזה? זה מה שהתורה אומרת, זה הקשר ביניהם. הם ראו מה שהקדוש ברוך הוא עשה למרים, והם עושים. אבל תראו רבותיי, מהמעשה הזה אנחנו רואים האמונה הפשוטה שהייתה ליהושע בן נון. יה יושעך מעצת המרגלים, אומר משה רבינו ליהושע. נתן לו ברכה. מה עשה קלה בן יפונה? הלך להשתתח על קברי אבות, הלך לחברון, משם התפלל. אמונה פשוטה, אמונת חכמים. מכאן אנחנו לומדים את העניין של השתתחות על קברי הצדיקים. אמונה פשוטה, השם תעזור לי שאני לא אפול בעצת המרגלים. כמובן שכולם היו כל כך מדברים, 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 לשון הרע. וצריך והקדוש ברוך הוא העניש אותם, ריבונו של עולם, למה הקדוש ברוך הוא העניש אותם? ימותו שם במדבר.
יעניש אותם. הקדוש ברוך הוא לא יעניש אותם. רבותיי, הייתה איזו אישה שסיפרה לי שהייתה לה מחלה נוראה. ופשוט הייתה בוכה, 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 בוכה. ואמרה לרופא, לא, בעזרת השם, בזכות רבי פינטו, אני בריאה, והייתה צועקת, צועקת, צועקת. הרופא בצרפת שתק, לא אמר לה כלום. אמרה לו, אני הולכת לרבי חיים פינטו, לסעווה רבי הילולה, אני אלך בריאה. אז אמרתי לה, נו, מה סוף הסיפור? אמרתי, ברוך השם, אני נוסעת למרוקו, להילולה של רבי חיים פינטו, ולהודות לקדוש ברוך הוא, שבאה הרפואה דרכו. רבותיי, אני זוכר כשהיה לי קורונה, והיה לי צער, והתווכחתי עם הקדוש ברוך הוא, אמרתי, ריבונו של עולם, אני רוצה לנסוע, אם לא השנה הבאה. היו הרבה אנשים, השם ישמור, היו חולים, והיו הרבה אנשים שמיתו, השם ישמור, כל כך. מי לא פחד? רבותיי, כשמתפללים, מדברים עם הקדוש ברוך הוא. אמר על רב שטיינמן, עליו השלום, הוא אמר משהו יפה. הוא אומר, תפילה זה הכנעה. האדם שהוא בא להתפלל, הוא נכנע לקדוש ברוך הוא. וכדי להיות נכנע לקדוש ברוך הוא, צריך לקבל הכל, כל מה שמביא אליך, כל מה דעביד, רחמן אל תבעביד. אדם רבותיי, שתמיד הוא מתלונן. למה ולמה ולמה, מה עשיתי לך, למה השם אתה עושה לי ככה וככה? איך הוא יכול לבוא להתפלל? אם אתה כל כך מתלונן על הקדוש ברוך הוא, איך אתה בא להתפלל אליו? תפילה זה הכנעה. אתה צריך להיות תפל. אבל אם אתה מתלונן, מה? רבותיי, זה דבר חשוב שאדם צריך לדעת. רבותיי, כלב בן יפונה נכנע, הלך להתפלל אצל קברי אבות, שהשם יציל אותו. כניעה, הוא היה בעלה של מרים, ממשפחת אהרון הכהן ומשה רבנו, ממינו יוצאים מלאכים, דוד המלך, משיח. הוא נכנע, הולך להתפלל לבורא עולם. ההכנעה הזאת הביאה אותו שהקשרו קרא לו עבדי כלב. איזה זכות, איזה זכות שהקשרו אומר לבן אדם עבדי. משה עבדי. הקשרו יזכה אותנו באמת להיות עבדי השם. אמן כרצון.